טוב וברוכים הבאים לתוכנית הדוח. אני לא יודע הרבה על ארנונה. אין לי מושג מה אני חושב על קרן הארנונה. אם היא מציעה שוויון, אם היא גניבה, ארנונה עסקית, ארנונה למגורים, כמה שקלים לכל מטר רבוע, משרד האוצר תומך, משרד האוצר מתנגד, ואם זו מחאה או ביזה, או סתם באמת עוד מחאה. אבל דבר אחד אני כן יודע על ארנונה. אני שונא אותה. מתאהב את הביקור הדו-חודשי שלה. ואני מאמין שגם אתם כמוני חוטפים חום וסובלים מצמרמורת קלה רק מלשמוע מישהו הוגה את השם שלה. הארנונה נכנסת לי לכיס אחרי שביקרו בו מס הכנסה, מע"מ, ביטוח לאומי, ומצטרפת להרמוניה הכאורה שלוקחת כסף מהכיס שלי בלי לשאול אם בא לי הישר לכיס של המדינה. אבל יש אנשים שלא שונאים ארנונה, הם אוהבים אותה, מחבקים אותה ונשבעים בשמה כדי להחביא את מה שהם שונאים באמת. וזה אנשים ונשים, מבוגרים מבוגרות, ילדים וילדות עם פאות, כיסוי ראש וכיפה. תכירו לדוגמה את רועי ברזילי, סגן ראש עיריית רמת גן. הוא אחד מאלו שהמנוע שלהם רץ על דלק של שנאה, של תיעוב וסלידה. הממשלה לוקחת כסף מהכיס של העירייה שלו, והוא מאשים את ילדי הגן שלובשים ציצית ושלוש פעמים ביום נושאים תפילה. הנה ברזילי הסולד, אמש נואם באירוע מחאה נגד הביזה. אנחנו צריכים להפסיק מיד את כל התשלומים למוסדות החרדים שיש לנו כאן. יש לנו בית ספר חורב שלומדים פה חרדים בבני ברק, יש לנו בית ספר מוסדות בן איש חיל, ויש לנו לוסטיג, שלושה בתי ספר חרדים שפועלים בשטח רמת גן עם תלמידים מחוץ לרמת גן, ישיבת ההסדר שנמצאת בשטח בני ברק, ישיבת ההסדר שיושבת על שטח מאוד יקר. מה הקשר בין החלטה ממשלתית שפקידיו החילונים של משרד האוצר תומכים בה ומקדמים אותה שנים לא מועטות לילדים דתיים שלומדים בתחומי העיר שלו? מה זה משנה? השנאה העיוורת, העיקר להכות בדתי, להעיף מטווח הראייה שלנו כל שביס וחיפה. ואגב, אם שאלתם את עצמכם, אולי מפריע לרועי שטוף השנאה שבמוסדות שהוא ציין לא לומדים ליבה? אז דווקא כן לומדים בהם ליבה. איך אני יודע? אני וששת אחיי ואחיותיי, רמת גני מלידה אגב, למדנו בהם בעצמנו, ולימדו אותנו שם גם חשבון, אנגלית, הנדסה ואפילו גיאוגרפיה. כולנו אגב שירתנו כלוחמים ובתפקידים משמעותיים בשירות הלאומי ובצבא. כולנו עובדים, משלמים מיסים, וכולנו שונאים ארנונה, בלי קשר לזהות הרשות המקומית שגובה אותה. אבל בעולם המורעל של רועי ברזילי בבתי הספר שלנו קראו דברים אחרים. כי שנאה בלי שקרים, בלי תעמולה, בלי שעיר לעזאזל, היא לא שנאה. ומי כמו רועי שלנו מצטיין בהפצתה. כל בית כנסת הופך להיות מוסד שבו מעבירים מסרים, כל בית ספר הופך להיות מוסד לאינדוקטרינציה שלמה סביב הדבר הזה. לזכותו של רועי, ספסר התרעלה, יאמר שהוא לא מבדיל בין דתי לדתי. הוא מתאהב את החרדי בדיוק באותה צורה שהוא נגעל מהכיפה הסרוגה. בחשבון הטוויטר שלו כינה את כולם נצלנים, פרזיטים, משיחיים, ברונים ושודדים. עד עכשיו ראינו מה הספיק לומר ולהגיד עליהם באור יום. הנה מה שהצהיר שידאג לעשות להם אחרי שהשמש שקעה. המכרזים והחכירות שלהם עומדים להסתיים. אני אעמוד על כך שבמועצת העיר לא נאשר הערכה, נסלק אותם איתם. נסלק אותם. אחרי כל הדבר הזה שראיתם, הנה מה שטען רועי בסוף דבריו. חבריי, אנחנו לא שונאים אף אחד. אורמר ברזילי, אתה לא שונא אף אחד. אין ספק, אתה מלא אהבה. נבחר ציבור שכולו צמר גפן וחיבור, ממש ממתק במשרדי העירייה. אתה רק רוצה לסלק את כל מי שמחזיק באמונה אחרת, שנראה אחרת, שמתפלל אחרת, שחי אחרת. בקיצור, כל מי שהוא לא כמותך. אבל בעצם לא, כי רוחל השנאה רועי ברזילי לא מספר לכם את כל האמת. הוא לא באמת רוצה להעיף את כל הדתיים, והוא לא באמת חושש מאינדוקטרינציה. אז יופי שאמרתי את המילה הזאת, בטייק אחד. הוא לא סובל מאינדוקטרינציה של חרדים במוסדות החינוך ברמת גן. הוא פשוט בקמפיין לקראת הבחירות המוניציפליות שיגיעו לקראת סוף השנה, בעזרת השם. הוא משחק את המשחק, עקב החרדי ובדתי, כדי להרוויח את הקדנציה הבאה. שימו לב לנתון הבא שמסרה בעבר עיריית רמת גן. זו שסגן ראש העיר שלה, רועי ברזילי, מעוניין לטהר אותה מדתיים וחרדים ולהפוך אותה למאוד מאוד נקייה מהם. 50%, מחצית מצוותי הגנים בעיר רמת גן, הן נשים חרדיות.
הן מחנכות את ילדי רמת גן, מחתלות אותם, מלמדות אותם, מחבקות אותם. תיאור שלהם יגרום בחלק ממערכת החינוך של רמת גן סוג של קריסה. כפי שכבר קרה בעבר, בזמן לוויית הרב קניאבסקי, זיכרונו לברכה. אותן רועי ברזילי לא יגרש? מה האינדוקטרינציה שלהם הוא לא מפחד? אין בו חשש שישטפו את מוחות ילדי רמת גן הרכים? אולי. אך קריסת מערכת הגנים ברמת גן אינה מועילה בקלפי. גם הפצת שקרים על סייעות אהובות שמתפרנסות מכספי העירייה עשוי ליצור בעבורו בעיה קטנה. בשנאה עושים שימוש בעדינות, בלי לפגוע באלקטורט, ורק שהיא ממש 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 נוחה. רועי ברזילי הוא פנים של תופעה מכוערת, מגונה, של שנאת דתיים, יהדות ואמונה. פעם זו ארנונה ברמת גן, פעם אחרת לימודי ליבה, פעם כלים חד פעמיים, תחבורה ציבורית בשבת והרשימה, וואו וואו וואו, עוד ארוכה מאוד. התירוצים משתנים, אבל השנאה אותה שנאה. גול נפש, רק ילדים, אישה מקסימה, אגב, גם זה קרה ברמת גן, מה שראיתם עכשיו. אז מר ברזילי, כי רמת גני בעבר, אל רמת גני בהווה, תן לי להגיד לך שאתה בושה לעיר הזו, איש מסוכן ומסית. אני כבר לא דתי היום, כמו שהייתי כשגדלתי בבתי הספר ובתי הכנסת, שהוצאת את דיבתם רעה. שם לימדו אותי, ואהבת לרעך כמוך. הראש שלי היום נטול כיפה. אבל אני מעדיף כל ראש עם מטפחת, שטריימל, פאות או מגבעת, מראש כמו שלך, רווי, שנאה.